לפאנל שלנו את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', איש הציונות הדתית, כמובן. שלום, חבר הכנסת סמוטריץ'. שלום, בוקר טוב. טוב, אתה מודאג? השטח, כמו שאנחנו יודעים, דרוך גם ככה, ועכשיו הפיגוע הזה, זה כל מה שדיברתם עליו בעצם? קודם כל, אני ברשותכם לא יכול לא להתייחס לרעיון הקודם שלכם עם דובר המשטרה. עוד נגיע לזה, לא התכוונתי להתעלם. לא, אתם בעצמכם כמובן התקוממתם בצדק, אני לא מצליח להבין מה הבעיה להגיד, סליחה, טעינו, התנהגות בלתי קבילה לחלוטין, נטפל בה בחומרה, אני רוצה שהיא לא תחזור, אזרח כזה צריך להגיע, אגב, אני אפילו לא יודע אם הוא קיבל שם ארוחה טובה, וקפה כשהוא נכנס, חיבוק גדול, אני אגב פניתי למפכ"ל אתמול בערב, כשהאירוע הזה רק התחיל להתגלגל, אמרתי לו, אדוני המפכ"ל, אני לא מבין מה הבעיה, אתם רוצים בדיקה בליסטית, סוגריים, הזוי, לא מוצדק, לא טוען גם שום נועל, סתם קשקוש בלבוש, אבל נניח קחו ניידת שתלווה אותו הביתה. אם צריך, תשאירו את הניידת מחוץ לבית כל הלילה, כדי שהוא ירגיש בטוח עד הבוקר שבו אתם מחזירים לו את האקדח. למה אי אפשר להיות עם שכל ישר, עם תודעת שירות, בוודאי ובוודאי לאזרחים כאלה, ואתם אמרתם בצדק, רואים גם הסרטונים אתמול, כמה זמן לקח לאזרחים, אגב, אזרחים גיבורים, שבאמת עשו עבודה נהדרת, אבל כמה זמן לוקח להם לראות, זה הפחד הגדול. אז אם כבר התחלנו עם זה, חבר הכנסת סמוטריץ', בוא נמשיך. שאלנו גם את אלי לוי, מה המסר שזה משדר לאזרחים שיהיו עדים לפיגוע הבא? ויהיה פיגוע הבא, כולנו יודעים על זה, ויש המזרח עם נשק. מה המסר בעצם שהאזרחים קיבלו? אז זהו, אז אני מסכים. המסר הוא כמו שאתם אמרתם, שהמערכת לא יודעת לגבות, ושמי שנכנס לתוך סיפור כזה, אחר כך צריך לשלם את המחירים האלה בעצמו, וזו שגיאה. אני אגב חושב שהאזרחים האלה צריכים להדליק משואה עכשיו ביחד ביום העצמאות, עוד לא מאוחר לעשות את זה, כדי לתקן את השדר הזה, וכדי לתת את המסר לאזרחים, שאנחנו רוצים לעודד גבורה ויוזמה, ולקיחת אחריות והגנה על חיים ועל שלום ועל ביטחון של אזרחי מדינת ישראל, שיכול להיות שאם הם ידליקו משואה, זה יהיה סוג של תיקון לחוויה הלא נעימה שמעבור במשטרה. ושוב אני חוזר לדובר המשטרה, לא יזיק לכם משטרת ישראל להגיד סליחה, טעינו, לא קביל, אם צריך אפשר גם לשלוח זר פרחים לאזרח הזה ולאשתו הביתה, עם מכתב התנצלות של המפכ"ל, זה לא עולה כסף, זה שווה זהב. טוב, בוא, אני חושבת שעל זה כולם מסכימים, אז בוא נתקדם לנושא הבא שגם פתחנו איתו. יהיה כאן שומר חומות 2 ובעצימות גבוהה יותר? תראו, חס וחלילה כמובן. אבל אם אנחנו מסתכלים על המציאות הישר בעיניים, אז חס וחלילה, חס וחלילה, כן. ומה שראינו בשומר החומות זה הפרומו של הקדימון של הפתיח. יש כמות עצומה של כלי נשק, ולצערנו הרב יש גם כוונה ורצון לעשות בו שימוש. ואי אפשר להתעלם מהקצנה הלאומנית של ערביי ישראל, בין היתר של הפזורה הבדואית, אירוע מאוד מורכב, 50 שנה שהמדינה לא מטפלת בו. מתחיל אגב בסוגיית הפוליגמיה, ריבוי הנישואין, ואז אם צריך הרבה נשים, אז הן באות מעזה ומחברון ומרמלה, והילדים הם ילדים שגירים... אתה בעצמך אמרת 50 שנה, בוא נדבר באמת על העשור האחרון, כי אתה יודע, היו כל מיני פוליטיקאים אתמול באופוזיציה שבחרו לדבר על השנה האחרונה, אבל למשל אירועי שומר חומות לא היו בשנה האחרונה, וגם אירועים קודמים לו, וגם כל מה שהכין את התשתית בנגב. את, אלכס, ודאי ודאי צודקת. זה אירוע של הרבה שנים, אני מזכיר, הייתי ממקימי תנועת רגבים, זה היה אחד מ... סוגיות הדגל שטיפלנו בה וכתבנו עליה גם חוברות ופתרונות והתרענו עליה במשך שנים על אובדן המשילות והריבונות ועל הקצנה הדתית והלאומנית. קחי עוד נתון, אני שוב, אני לא יודע כמה נכון להיום, אבל כשאני הייתי ברגבים, 30% מהמורים בפזורה הבדואית באו מהצפון, אותו פלג צפוני הרבה הרבה יותר רדיקלי, קיצוני ודתי. מי שנסע בנגב לפני 25 ו-30 שנה לא היה רואה מסגדים בכלל, הבדואים לא היו דתיים, היום בכל מקבץ יש מסגד. אלה אירועים מאוד מסוכנים שבאים הרבה מאוד שנים מתחת לפני השטח. מה שכן, אי אפשר להתעלם מעליית המדרגה, גם בכמות וגם באיכות, בחודשים האחרונים מאז שהוקמה הממשלה הזאת. והתחושה שרע"מ, שהתנועה האסלאמית, מחזיקה את מדינת ישראל בגרון ומנהלת אותה באופן מעשי, התחושה הזאת מייצרת אצלם המון המון גאווה לאומית והרמת ראש לאומנית שאחר כך מופנית כנגד מדינת ישראל. ופה אני אומר בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים. מה שקרה בשומר החומות בהקשר של ערביי ישראל, זה סוג של הקונספציה של המחדל שהיה בערב מלחמת יום כיפור, ברוך השם, תוצאות פחות חמורות. אבל אם לא יהיה תרחיש ייחוס מאוד ברור, וכתוצאה מזה לא יכינו מענה במערכת הביטחון, זה כוחות ומשימות וכלים ואמצעים ותרגולות וקשירויות וכוננויות, חס וחלילה אנחנו נמצא את עצמנו מנומרות, תחשבו עכשיו על צבא מתוח בשלוש גזרות, צפון, דרום, גזרת היוש, גיוס מילואים מלא, אין גברים, כל אותם אזרחים נחושים עם נשק מגויסים ונמצאים עכשיו במילואים, ואז יש לנו התקוממות עממית עצומה עם נשקים
בכל רחבי מדינת ישראל, של ערביי ישראל, ועוד פעם, לא כולם, אבל מספיק אלפים בודדים מתוכם, כדי לייצר כאן מסעות הרג נוראים ואיומים. תרחיש אימה מה שאתה מתאר, חבר הכנסת סמוטריץ', כל זה כי מנסור עבאס נמצא בממשלה? לא, אמרתי, אלכס, אל תכניס לי מילים לפה. זה אירוע של הרבה מאוד שנים, וכל הממשלות הקודמות אחראיות לו בעצימת עיניים ובחוסר טיפול. אני כן אומר, וזה נכון גם באקו, וברמלה, ובלוד, ובחיפה, ונכון גם בפזורה הבדואית, אי אפשר להתעלם מעליית המדרגה, גם בכמות וגם באיכות, בשנה האחרונה, זה נכון למספר האירועים, זה נכון לחומרה של האירועים, קחי את האירועים שהיו סביב הנטיעות בנגב, הדבר הכי לגיטימי בעולם, מדינה מממשת את הריבונות שלה על אדמות מדינה, ונתקלת בהתפרעויות אלימות, ששוב חוזרות לוונדליזם ולזריקת אבנים, ובקבוקי תבערה, וזריקות אבנים על אוטובוסים, אי אפשר להתעלם מזה. כן, התחושה של התנועה האסלאמית, זה אותו גוף בסוף, אסלאמי, רדיקלי, קיצוני מאוד, לאומן מאוד, וגם אם הבאס עוטף את זה באיזה מתק שפתיים, זאת התנועה האסלאמית, אלה הרציונליים שלה, אלה האמונות שלה, זאת ההיסטוריה שלה לאורך הרבה מאוד שנים. הדבר הזה גורם להרמת ראש גדולה מאוד, והתחושה שלי, שנכון, זה גם לא מטופל היום בגלל החשש מהתגובות בתוך המערכת הפוליטית. זה נכון שעכשיו את המחבל הזה כולם מוקיעים, ואני מקווה שהשב"כ ייכנס לאירוע ויבדוק אם היו לו גם מסייעים או כאלה שידעו מזה, ועדיין הנה, תראי, קחי עכשיו את תוכנית החומש שאושרה בממשלה שבוע שעבר, הוציאו ממנה את פרק האכיפה, העבירו אותו בנפרד בצורה מסורסת, בלי תקציב, בלי לדבר על נטיות לשמירת אדמות מדינה, כולם מפחדים מאבאס ומהתנועה האסלאמית ומהפלת הממשלה, ולכן מוכרים את הנגב, ואני מציע שלא נעצום את העיניים גם מפני העובדות האלה. תודה לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'.